איך מוסיפים אתר למפו? קודם כל אתם צריכים לרענן את הדפדפן או על ידי לחיצה על רענון או על ידי לחיצה על הלוגו של מפו כדי לוודא שאתם באמת במצב של הרשאות בעל אתר תיירות. בשלב הבא, כדי להוסיף את האתר לוחצים על אתרים בתפריט וצור אתר חדש. ברגע שלחצתם על צור אתר חדש אתם מזינים את פרטי האתר שלכם, נזין כאן אתר לדוגמה. הבית שלנו. כדאי מאוד גם באנגלית כדי שזה יופיע גם באתר באנגלית. עכשיו בשלב של התמונות גם חשוב מאוד להוסיף תמונות, כי תמונות מוסיפות הרבה מאוד צבע ואתם לא רוצים שהאתר שלכם יהיה גנרי, ולכן כדאי מאוד להוסיף גם תמונות. ברגע שמוסיפים את התמונה לא מספיק להוסיף את התמונה עם הכפתור הירוק, אלא צריך גם להתחיל את ההעלאה של התמונה עם הכפתור הכחול שנמצא משמאל הירוק או שנמצא ליד התמונה משמאלה. חשוב לבחור משווק תיירות אם יש, ואם אין משאירים את זה פנוי. חשוב מאוד להשאיר פנוי אם אין משווק תיירות, ולבחור את הקטגוריה שלכם. אחר כך אפשר לבחור כמה קטגוריות שרק תרצו, כמובן לא לבלבל את השכל סתם, אלא להוסיף את הקטגוריות כמו שצריך, להוסיף טלפון, להוסיף אימייל, להוסיף איש קשר, והכתובת חשובה גם היא מאוד, כשאפשר גם לעשות חיפוש שמי, אבל גם כמובן למקד או לשנות את המיקום המדויק בעזרת הזזה ידנית של הסמן, לבחור קהלי יעד לפי הצורך, גילאים, גודל קבוצה, מחירים לאדם, מחיר לסוכן, ובסוף שמירה. בשלב הבא אני ממליץ מאוד להכניס גם קישורים וקבצים לפי העניין והצורך. קישורים יכולים להיות קישורים לפייסבוק, לאתר או לכתבות או כל דבר אחר שתרצו. קבצים יכולים להיות פליירים, קבצי וורד מוכנים לשימוש, תעודת כשרות, רישיונות עסק, כל מה שרוצים. עכשיו האתר שלכם רשום, אבל הוא לא מופיע עדיין במפו עד שהוא לא עבר אישור של מנהל. ברגע שהוא עובר אישור הוא יופיע, אבל לא לפני כן, לכן שווה לתת בין כמה דקות לבין כמה שעות עד שהאתר עובר את האישור ונכנס ונמצא לעיניהם של כל הסוכנים בעצם.